כן, דלק כחול. שלום לכולם, לומדים בזוהר הקדוש פרשת וירא, אות ת' עין. מה כתוב אחר כך? ותלך ותיתה במדבר באר שבע. כתוב כאן ותיתה, וכתוב שם הבל המה מעשי תעתועים. לומדים גזירה שווה, מה שם עבודה זרה? אף כאן עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא בזכות אברהם לא עזב אותה ואת בנה, והציל אותה מצמא אף על פי שעבדה עבודה זרה. אז מה זאת אומרת זכות אברהם? שבכל זאת העבודה זרה שלה הלכה לכיוון החסד. ולכן הציל אותם הקדוש ברוך הוא מצמא. תע"א, בואו ראה. בתחילה כאשר ברכה מפני שרה, מה כתוב? כי שמע הוויה אל עונייך. ואתה שהיא זונה אחר עבודה זרה, אף על פי שכתוב ותישא את קולה ותבק, מה כתוב? כי שמע אלוקים אל כל הנער, ולא כתוב כי שמע אלוקים אל קולך. מדוע? מפני שהיא עובדת עבודה זרה. והנה בהרו שישמעאל לא היה בן עונשין אצל בית דין של מעלה. כי בית דין של מטה מענישים מי"ג שנים ומעלה. בית דין של מעלה מענישים 20 שנים ומעלה. לפיכך, אף על פי שהיה רשע, לא היה בן עונשין, וזהו שכתוב באשר הוא שם. דנו משום שהיה פחות מכף שנים, ועל כן הצילו הקדוש ברוך הוא. אז בתע"א כתוב שהוא לא עבד עבודה זרה. בתע"ב כתוב שבדין שמעלה מענישים רק מ-20 שנה ולמעלה. לכן אף על פי שהוא היה רשע, משמע שהוא כן עבד עבודה זרה, אבל בדין שמעלה לא מענישים על זה. תע"ג, אמר רבי אלעזר, אם כן, מי שנפטר מעולם, בטרם שמגיע ימיו לכף שנים, מאיזה מקום הוא נענש למיתה?
הרי הוא נפטר מהעולם, אז אם הוא נפטר מהעולם, זה סוג של עונש. אתה אומר שלא מענישים לפני כף שנה. מאיזה מקום הוא נענש למיתה? כי למטה מי"ג שנים, אף על פי שאינו בן עונשים, הוא נענש ומת על חטאיו של אביו, להיותו עוד ברשותו. אבל מי"ג שנים ומעלה מהו? הרי כבר יצא מרשות אביו. משום מה נענש ומת בעוד שאינו בן עונשין. אמר לו, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו שימות צדיק, ונותן לו שכר טוב בעולם הנצחי. ולא ימות רשע שיתענש באותו עולם, הוא כבר בערו, כן. זאת אומרת, אף על פי שהוא לא בן עונשים לפני כף שנה, אז למה הקדוש ברוך הוא לוקח אותו מהעולם? הוא נותן תשובה, זה בא מרחמים של הקדוש ברוך הוא. בכדי שימות צדיק. אם כן, מה שהוא מת, זה לא כעונש על דבר שהוא עשה, אלא בכדי שהוא ימות צדיק. תע"ד. אמר לו, אם הוא רשע ולא הגיע ימיו ל20 שנה, מהו? אם נסתלק מהעולם, מאין בא עונשו? כי לא תוכל לומר כדי שימות צדיק, כי הוא רשע ולא צדיק. זאת אומרת, במקרה שהוא כן רשע, והוא פחות מבן 20, אז אתה לא יכול לומר שהוא, הקדוש ברוך הוא לקח אותו כדי שימות צדיק, כי הוא רשע. ואתה אומר שהוא בר עונשין רק מבין כף שנה ומעלה. אמר לו, בזה נתקיים ויש נספה בלא משפט. דהיינו שנענש בלי משפט. כי כאשר העונש ירד לעולם הוא פחות מ20 שנה. פוגע במחבל ההוא המעניש, בלי כוונה למעלה ולמטה. כלומר, בלי כוונה מבית דין של מעלה ובלי כוונה מבית דין של מטה.
והוא נענש רק משום שלא השגיחו עליו למעלה לשמרו שלו ייפגע המחבל. שלא יפגע המחבל, כיוון שנפגש עם המחבל, כבר אינו מבחין בין טוב לרע. אז עוד פעם, אז מה הוא אומר פה? שפה הוא נספה בלא משפט. מדוע בית דין של מעלה מענישים רק מבין כף שנה ומעלה? והוא מדובר שהוא פחות מבין כף. הוא רשע, אבל פחות מבין כף. אז כאן, הנקודה היא, הוא כאילו אומר, אין פה כוונה. זה קרה לא בכוונה, ככה הוא אומר. מוזר ביותר. תפע"ה, ועליו כתוב בעוונותיו ינקדונו את הרשע. עת הוא לרבות מי שעוד לא הגיע זמנו להיענש. עוונותיו ילכדונו ולא בדין של מעלה. כי בדין של מעלה מענישים רק מבין כף שנה ומעלה. אז איך קרה שהוא מת? עוונותיו. בחבלי חטאתו יתמוך, הוא לא בדין של מטה. זה כתוב כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם, שעוד לא היה ראוי להיענש על חטאה, ועל כן שמע אלוקים את קולו, אף על פי שהיה רשע. כל זה נראה כמו פשט, כל העסק הזה. אז מה אפשר לומר על זה? מבחינת הזמנים הרוחניים, אז יש עיבור יניקה מוחין דאחוריים לבניין הכלים, וזה מזמן העיבור ועד גיל ט' שנים. ומגיל ט' עד גיל כ', זה עיבור יניקה מוחין דפנים. מגיל ט' עד י"ג זה עיבור, ומגיל י"ג עד גיל כ' זה יניקה ומוחין דפנים. זה שני המספרים שיש פה. אחד המספר י"ג שהוא אומר שבדין של מטה מענישים מגיל י"ג ומעלה. הכוונה היא שהוא כבר השיג את הבחינה התחתונה של המוחין דפנים, ואז הוא פוגם איזשהו פגם, ואז בדין של מטה כבר יכולים להעניש אותו. מה זה בדין של מטה? כל המציאות הזאת, שלמטה מטבור, מציאות שזה רמפי ומלכות, זה נקרא בדין של מטה. אז ממילא אם הוא פוגם בבחינה הזאת, שהיא עיבור דפנים, נפש דפנים, אז הוא נענש מגיל י"ג ומעלה. אם הוא פוגם בחגת וחבת, שזה מגיל י"ג עד כ', אז הוא נענש מבית דין של מעלה כבר. כאן מדובר הרי על ישמעאל. אז הזוהר לא אומר שהוא לא חוטא. הזוהר אומר שהוא חוטא. אלא מכיוון שהוא נער, אז אי אפשר להעניש אותו. אז בכל זאת הוא נענש, אז הוא אומר, זה לא על ידי בית דין,
אלא עוונותיו ילכדו. וכאילו כל העונש שלו בא מהתערותא דילתתא ולא מהתערותא דלילה. מאמר למד, אותות המשיח. תע"ו, רבי שמעון פתח ואמר, וזכרתי את בריתי יעקב, יעקב הוא מלא עם וו. בדרך כלל כתוב יעקב חסר, וכאן כתוב מלא. שואל למה? ואומר בבית צדדים. בבית צדדים הוא סוד החוכמה. א', שהוא היינו הוו, סוד מדרגת החוכמה במקום שיעקב שורה בו. שהוא תפארת דאצילות, סוד קו אמצעי. והמילוי וו שביעקב יורה על יסוד שהוא סוד החוכמה שבפרצוף. מדוע? יסוד זה מקום הזיווג, החוכמה האלוקית מתגלה דווקא על ידי זיווג. תפארת ויסוד כאחד הם בסוד וו, שתי וווים. זאת אומרת, זה יעקב ויוסף, תפארת ויסוד. אלה תולדות יעקב, יוסף. אז לכן הם משלימים אחד את השני. אבל כן כתוב יעקב עם וו לרמז על חיבורו עם היסוד, שהוא שלמותו בסוד החוכמה. וזכרתי את בריתי יעקב, זכרתי זה בחינת זכר, התגלות האור, אז כתוב עם וו, בכדי לרמז שהתפארת נאחז ביסוד. כלומר, הקו אמצעי של יעקב נאחז בקו אמצעי דיוסף. ושנית, אבל מקרא זה נאמר על גלות ישראל. כי כשהם בגלות, בשעה שיהיו נפקדים מהגלות, יהיו נפקדים בסוד הוו, שהוא באלף השישי. ועל כן כתוב יעקב עם וו. לרמז שיעקב דיינו בני ישראל, יגאלו בוו שהוא אלף השישי.
והפקודה בסוד הוו הוא 6 רגעים וחצי עת. מתחיל להיכנס לרמזים עכשיו. בזמן 60 שנה לבריח הדלת באלף השישי. הוו דהיינו תפארת וסוד בריח התיכון המבריח בתוך הקרשים מקצה אל הקצה. מימין לשמאל, ועל כן מכונה בריח הדלת. יקום אלוקי השמיים פקידה לבת יעקב. יקום, יקים. ומזמן ההוא עד שיהיה לזכירה יימשך 6 שנים ומחצה, שהוא זמן המשכת הפקידה. ומזמן ההוא יימשך 6 שנים אחרים, שהוא זמן המשכת הזכירה. 6 שנים וחצי זה פקידה, ועוד 6 שנים אחרים זה זכירה, והם 72 ומחצה. פירוש, כי אין לך הערה שלא תתגלה ב2 בקטנות וגדלות. תחילה בקטנות שהוא בחינת דבק אמיר רק ממטה למעלה, שהוא אור נקבה. וגילוי זה נקרא פקידה. אז הפקידה זה קטנות, אור נקבה. אחר כך נגלה הגדלות שאור הגר אמיר ממעלה למטה. וגילוי זה נקרא זכירה, כלומר אור זכר. וסימנה אך שהנקבה נולדה ופניה למעלה. זאת אומרת שהאור מאיר ממטה למעלה בדרך תחייה. זה בחינת דבק, בדומה לסוף המדרגה. והזכר נולד ופניו למטה. זה בחינת גר, המשכת האור ממעלה למטה. ולפיכך בלידת יצחק כתיב תחילה, והויה פקד את שרה שהוא סוד אור נקבה, הנקרא פקידה. ועוד אינה ראויה להוליד עד שנמשך לה הזכירה. כן כתוב פעם ב' והיה הויה לשרה כאשר דיבר, שהוא זכירה. כי כתוב כאן עשייה, ועשייה בחינת זכר הוא, כי אור נקבה אין בה עשייה. כי אישה קרקע עולם הוא, כאילו פסיביות ולא אקטיביות. אז אם כתוב עשייה זה זכר. לכן הוא אומר שזה זכירה. והשם פקד את שרה זה פקידה, ויעש השם לשרה כאשר דיבר זה זכירה. וכן בגאולה העתידה שהוו יקים להי באור הגדול השלם, בסוד הפסוק ויאור הלבנה כאור החמה. הנה גם כי מתחילה תתגלה הפקידה של אור הגדול הזה, ואחר כך הזכירה. זה שאומר ופקידה ברזה דבב שיט ריגי ופלגי דן, שהפקידה הנמשכת בסוד הוו תאיר רק 6 רגעים, שהוא סוד חגת נהי, המאירים בה מהתקלות הזכר. מבחינתה עצמה אלא רק חצי עת, דהיינו חצי המלכות הנקראת עת. דהיינו רק מחזה ולמעלה שבה ולא מחזה ולמטה. שהוא מטעם היותה עוד בבחינת הפקידה שיעור נקבה, שאינו מאיר ממעלה למטה, ועל כן חסר בה חצי עת, דהיינו מחזה ולמטה. ומשום זה תימשך לשני הפקידה 6 שנים ומחצה. מ-60 שנה עד סמ"ו ומחצה. ואז תתגלה מסוד הוו ואור הזכירה, שהוא אור זכר,
ואז יתגלה מלך המשיח שהוא זכר וסוד ו' והערתו תימשך 6 שנים אחרים. אז הוא אומר בתחילה פקידה ואחר כך זכירה. טוב, נמשיך מחר בלי נדר. כל טוב.